יותר מ7.5 מיליון קילוגרם של פירות וירקות ולמעלה ממיליון ארוחות מבושלות, 50% יותר מאשר בתקופה המקבילה. לקט ישראל הוא ארגון הצלת המזון הגדול במדינה, מקבל תרומות עודפי מזון גם מחקלאים, גם מבתי מלון והסעדה מוסדית. אנחנו בעיצומו של הגל השני, ממשלת ישראל תתעוררי. העמותות לא יוכלו להמשיך להפגין את אותם היכולות כפי שהפגינו בתחילת המשבר. אני קורא לכם להמשיך ולסייע לנזקקים, גם התורמים שלנו במשבר, וממשלת ישראל חייבת לקחת אחריות.